אם אתם שואלים את עצמכם את שלושת השאלות הבאות, מי אני? לאן אני רוצה להגיע? איך אני אעשה את זה? הקשיבו לסרטון הבא. בכל המתרוצצות לנו בראש אלפי מחשבות, אבל עכשיו יש דרך להתמודד איתן. הכירו את Shake Your Mind. פלטפורמה עם עשרות סרטוני פודקאסטים וסרטוני מדיטציה. כן, מדיטציה. זהו כלי להתמודדות עם אתגרי החיים על ידי תרגול קצר ופשוט. בנוסף, הוכח מדעית כי עוזרת לכאבים, כישורים קוגניטיביים, מערכת החיסון, זיכרון, יצירתיות, מפחיתה מתח ומעלה את רמות האנרגיה והשלווה. אפשר לעשות זאת בכל מקום. טוב, כמעט בכל מקום. מעבר לזה, אחרי כל סרטון יעלה מתכון שייק לאותה הבעיה. ולא, זה לא עולה כסף. אז למה אתם מחכים?